נגיד אני מתרגשת, לא יודעת, נגיד אני עצוב לי משהו, תמיד הוא גאה בפה. מועמדת מספר 4, מירב הרמל, מדריכת פסיכומטרי שלא לוקחת את החיים כבד מדי. נראה לי שתמיד הייתי קצת סרוטה, וזה התבטא בכל מיני דרכים. כן, קוראים לזה להצחק נראה. בחורה אינטליגנטית, היא בחורה מאוד חכמה, יש לה איי-קיו בערך כמו לכל הצוות ביחד. מירב הרמל. ערב טוב אנשים! מה שלכם? האמת שהמוצר הכי מפגר בסופר זה סודה קלאב. בתרגום לעברית, מועדון הסודה. מי רוצה להיות חבר במועדון הסודה? כאילו מה עושים שם? גזים? האמת שהקטע הכי מעצבן בסופר זה דווקא זה שתמיד ליד הקופאית יש מיליון ממתקים. ואני עומדת בטוב ואני אומרת, אלוהים תעזור לי, שוקולד, לא, 200 קלוריות. שוקולד, לא, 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 700 קלוריות. אמרתי, אין, אני קונה לעצמי שוקולד. אני קונה שוקולד, מה אני רואה על העטיפה? תמונה של פרה. יעני אזהרה על המוצר כמו בסיגריות, תאכלי ככה תראי בסוף. אין, העולם שונא שמנות, זה לא יעזור, העולם שונא שמנות, אני יודעת. אני עד לא מזמן הייתי בעצמי שמנה. עכשיו, אנשים לא יודעים מה לעשות איתך כשאת שמנה. לא יודעים, באים אליך עם משפטים כאלה כמו... חבל, יש לך פנים כל כך יפות, אולי תעשי דיאטה? רוצה להבין משהו, אם אני שמנה ומכוערת, לא כדאי שאני אעשה דיאטה? ואז הם כזה מנסים לצאת מזה ומסתבכים עוד יותר? קטן עלייך! אל תכבדה! שבתור ילדה שמנה הכי שנאתי בבית ספר שיעורי ספורט. אף פעם לא הבנתי בשביל מה צריך קפיצת חמור. מה, יש לי משק? אני באה את זה עם כבשים. נגיד, ואני הולכת ברחוב ואני פוגשת חמור. לא עדיף פשוט לזוז הצידה במקום לקפוץ עליו. את האמת. תודה. לילה טוב, אני הייתי מירב. היה בן אסור, כאילו, אני באה מבית דתי, ויש מין קטע כזה שכאילו אסור לקלל. אז מה זה קטרזיס בשבילי? להגיד את המגילות האלה. אבא שלי, מה זה מתבייש? תגידי עוד קצת. עוד קצת מילים? כן. מילים, זה בובה, בואי. היה סבבה, ממש, כאילו, קהל הלך איתי לגמרי, ממש. היא צריכה לחכות בשביל להמשיך מהמחיאות כפיים.